רגע. שלום, תתחיל. מכבי. יהיה פה גול. לא יהיה. לא. טוב, תקשיבו, אני לפני הולך להרגיש קצת. מקווה שאת יודעת מה להביא. בטח. זה גול! אמרתי לך גול, אמרתי לך. מה היה גול? סתכל. מכבי, 2-0. לאט איך אתה מכב? לא עצמאי, לא שאני המועדון, הנה. בסדר, אני מתאמן עיניים, מה אתה דואג? נכון להתאמן? כן, בטח. מכבי. מה זאת המועדון? לא מחכים לנו? שנייה, סוד אחרון. העיקר שמכבי ניצחו. שתלני. יאללה, בואו נעוף. אני נוהג. אל תהיה טמבל, אני נוהג, תהיה לעצמך, אתה נראה כמו סמרטוט עם כל האלכוהול שלך. יאללה, נתנאל, אל תקשיב לו, סע כבר. תן לי את ההבטחות, אני אומר לך. לא רוצה ולא. נו כבר. עכשיו הוא כנס לאוטו כבר. כמו איזה מסיבה ארגנתי לנו היום במועדון? מסיבה, אבל סע כבר. אני כזה טעות שאתה נוהג עכשיו. די, תפסיק לא לחזור על זה. באמת? שוק כבר, מה אתה דואג? מה אני דואג? אתה ראית איך אתה נראה בכלל? איך אני נראה? אתה כולך שתוי ואתה מסריח מזיעה ואלכוהול.